stupid. I brought my puffer today, and it's literally 7. We are. Oh, hey, oh. This is the בוקר טוב תלמידים. דבר ראשון, אני רוצה לדבר על הבוחן האחרון שלכם. זה הבוחן הכי חשוב בסמסטר. מי שלא יעבור את הבוחן הזה בהצלחה, לא יסיים את התואר שלו. ומי שמאחר, יקבל אפס! יש לי שאלה, מתי המבחן? מחר. היי אמא, כן, יש לי מבחן ממש מלחיץ. הלכתי ליער כדי להירגע. שיט, נגמרה לי הסוללה. הלכתי לאיבוד איך להוציא מכאן. שיט. איפה העצים? Shit, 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 shit. Bye! Nitra Bachatuna Shelanu. Shalom! Hi. Oh, at studentit ba Cornell? Okay. At mesachaket at hockey? No. Ki ani me Canada. I need gum mesachak hockey. Okay. Ani me Canada. Yafe, okay. אני באמת לא אספיק ללמוד את כל המילים, אני כל כך בלחץ. מה שם? אוי ואבוי, נגמר לי הזמן, אני צריכה ללכת לבוא לך, אני מאחרת. וואלה, איזה מלחיץ הבוחן הזה. אני לא יכול לחשוב על משהו אחר. אוקיי, עוד זריחה אחת ואני הולך. שיט. עוד זריחה אחת. שיט. עוד זריחה אחת. עוד זריחה אחת. או שיט, הבוחן. מורה היקרה, בעת טיול ביער סוללת הטלפון הנייד שלי נגמר. נצלחתי לחפש את דרכי חזרה ללא מפה, לכן איחרתי. ואני, מורה היקרה, רכשתי את כל העתים בקורנל ואיבדתי את כולם. רציתי לרכוש עוד, אך הסחורה אזלה. לדאבוני, אין ברשותי עד למבחן. כן מורתי, ואני נעצרתי על מול משבר הגבול, שם עמד לו שוטר חביב שלא הפסיק לשוחח עימי. מורתי היקרה, אינך מבינה מה קרה. גמתי עוד ועוד קפה, ומבלי ששמתי לב, הזמן חלף לו וחלף. הרשי לי להתנצל על האיחור המחריד. ואני מורתי, שיחקתי כדורסל כל כך טוב. קלעתי וקלעתי וצברתי כל כך הרבה נקודות. שלא יכולתי לעצור. וואו, איזה תירוצים נוראים, אבל העברית מהממת. כולם מקבלים 100!